והרבי אומר שזה התפארת שבתפארת של היהודי. כשיהודי הולך בחיים שלו באופן שלכתחילה הריבר. זאת אומרת, כשהוא רואה מחסום, כשהוא רואה מניעה ועיכוב, זה קשור אגב לשם שמואל. כי מה אמרה אמו של שמואל? מה זה הנדר? שאם הקדוש ברוך הוא ייתן לי ילד, אני אמסור אותו לקדוש ברוך הוא, ויש פה חטנף שאני אתן לו לכתחילה הריבר. ולכן שמואל הנביא פרץ את הדרך למשיח, כי שמואל משך את דוד המלך, שמצאצאיו יבוא משיח, ולא לחינם נסתיים את הנבואה של חנה, וירם קרן משיחו, שזה כינויו של הנביא שמואל. אז זה בעצם הרעיון של הערב הזה, לכתחילה הריבר, שכל אחד צריך לחפש בחיים שלו, איפה שהוא רואה שיש יצר הרע ויש קושי, לא להתווכח איתו, לא להתנצח איתו, לדלג מעליו. אל תשאל למה, תשאל מה, זה לכתחילה הריבר, זה הרעיון של תפארת שבתפארת. לא לעצור, יש הרבה מחסומים היום, יש הרבה מגבלות, לך באמונה ותתקדם, זה הרעיון. עד כאן, שבעזרת השם נזכה שזכות המערה שיעמוד לנו, ונזכה לראות גאולה שלמה וחודש אייר מבורר, ושיהיה חודש הבריאות לכל מי שצריך רפואה, בתפארת שבתפארת.